ממיטה אסון על העם הערבי הפלסטיני בעזה. רק אתמול נהרגו יותר מ-60 אנשים. אנחנו דורשים שינוי כיוון. אנחנו דורשים להפסיק את האש. אנחנו דורשים להפסיק את הכיבוש. אנחנו דורשים שלום. בתל אביב צועדים ערבים ויהודים. דווקא ברגעים כאלה, כל כך חיוני להשמיע את הקול האחר, את הקול שאנחנו משמיעים כאן ביחד. אנחנו נשמיע אותו היום ומחר ובשבועות הקרובים. אנחנו לא נשתוק ולא יחדים.